היי בנות, היום אני הולכת לעשות לק עץ, הוא ממש יפה, המצאתי אותו הרגע. מה שנצטרך זה לק כחול של רד, מאתר בעצם, מספר 308, ולק שחור של טופ ביוטי אין מספר. לא. אנחנו נצטרך מנקד, בעצם אני אשתמשת בסיכה, זה ממש טוב. וזהו. אוקיי, הבסיס שלנו יהיה הכחול. איתו אנחנו נצבע את כל הציפורן. אני אוהבת יותר לצבוע עם הלק הזה ולא עם הכחול הכהה שלי, כי אז רואים אותו, את העץ בעצם זה מה שאמור להיות בולט, וככה כאילו אני רוצה לעשות את הלק הזה בהיר יותר. יש לי איזה באג במחשב שתוקיע את זה, אני ממש מקווה שעכשיו זה לא יעשה, כי אני מנסה לעשות כל מיני סרטונים, זה פשוט לא עובד. אוקיי, אז בעצם ככה זה יראה. עכשיו אנחנו ניקח את הלק של הטופ ביוטי. בעצם במקום להשתמש בלק חדש, ניקח את הדף הישן, המלוכלך, ונטפטף. עכשיו תזכרו, העץ אני לא רוצה מאוד שהוא יהיה גדול, הוא יהיה בינוני כזה. אוקיי. עכשיו אתם לוקחים, ואתם מתחילים לעשות גזע. אנחנו בעצם עושים עץ דקל. אפשר גם לעשות את זה עם קיסם אם אתם רוצות שזה יהיה דק מאוד. ואני אוהבת לעשות את זה עם הנקד. זה פשוט הרבה יותר קל. ובעצם הדוגמה יוצאת ככה. רגע. וזהו. שמחתי לעשות איתכם, ואני מקווה שזה לא נתקע. ביי.